שלום, אני אופרי בס, מטפלת באור הפנים באמצעות קוסמטיקה משולבת ורפואה סינית, ובעלת המותג לילי קאי. כמטפלת ברפואה הסינית אני רואה את הגוף כשלם. מצב הפנים הוא רק סימפטום למה שקורה בגוף. על כן, כדי להגיע לתוצאות מיטביות, נעזר בפורמולת חליטת תה, שתקדם את תהליך שינוי האור מבפנים. הפורמולות שלנו מבוססות על צמחים סינים וצמחים מערביים. הפורמולה נרקחת אישית בעבור המטופל, לפי תמונת הלשון, תמונת הפנים ומילוי השאלון. ישנן כמה פורמולות בסיסיות עליהן אני מבצעת מודיפיקציות על מנת להגיע להתאמה אישית אידיאלית. מוכנים לצאת לדרך? קדימה, מלאו את השאלון, שלחו לי תמונות על פי ההוראות, ויחד ניתן לאור שלכם בדיוק מה שהוא צריך.